מספיק אנשים, וכשמסתכלים קדימה מאוד ברור שיהיו עוד פחות אנשים מצד אחד, מצד שני היבול הולך, צפוי לצמוח, יותר אנשים, יותר צריכה, הפער גדל, ובעצם זה המקום שבו הרובוטיקה נכנסת. כן, אז בדרך כלל עושים את זה עם הבריגה, אז עכשיו לפני שאנחנו ניכנס את ההיקף. טכנולוגיה נכנסת לכל פינה, מחיישנים שמודדים לי כל דבר אפשרי בשטח, לעבודה עם רחפנים, לעבודה מדויקת, ניטור מדויק, כל נושא הדאטה, מלשבת ולרשום במחברת הקודם שלי, למידע שפשוט זורם לי בצורה אוטומטית ונאסף. בכלל בשנים האחרונות עבודה עם ביג דאטה, הבנה ששם נמצאות הפתרונות שלה.